שלום וברכה. פרשת בו, שנקרא בשבת הקרובה, עוסקת בשלושת המכות האחרונות שמצרים מקבלים בעקבות עבודת הפרך של ישראל וביציאת מצרים. אחרי מכת הרבה, באים עבדי פרעה לפרעה ואומרים לו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את השם. הטרם תדע כי עבדה מצרים, יש פה חורבן, אי אפשר יותר. פרעה קורא למשה ואומר, אני מסכים לשלוח אתכם, ואתם הרי מחפשים לזבוח לשם, לעבוד לשם, מספיק הגברים, ילדים, הם לא שותפים למצווה כזאת. לכו נא הגברים, כי אותה אתם מבקשים. עונה לו משה רבינו, בנערינו ובזקנינו, בבנינו ובבנותינו נלך, כי חג השם לנו. נצא גם עם הילדים. לפרעה יש טענה טובה. אומר לו משה רבינו, אתה טועה. אם חג השם לנו, אם יש אווירה טובה, אם יש שמחה, גם הילדים חווים אותה ורוצים להיות שותפים. גם הם חלק מהאירוע. אם רוצים לחנך ילדים, אם רוצים להעביר את המורשת, צריך לעשות את זה בצורה כי חג השם לנו. שבת שלום.